Shabbat Shalom. Beginning this special Shabbat of the Bat Mitzvah of Sofia, Nina Nari's daughter, Marcelo and Aaron's sister. Very happy and wonderful occasion. We begin on page 10, our Tfilah, on page 99, rather. Page 99 with Modéani. And we try to go, Shabbat Bereshit is also a very special Shabbat of beginning again, the zchut, the merit, the privilege of beginning the Torah again, a new cycle, a new opportunity, a new scroll to unfold. And so there's a lot of wonderful things to celebrate and to hold this morning. And we hope that together, holding these joys and these blessings, that we can go deep into the tefillah to express and articulate all the things that we carry in our heart, as well as the difficult things that we're going through, to be able to articulate them as a prayer and elevate them. Page 99, Modéani. לפניך מלך וקיים מודעני לפניך רוח חי וקיים שחזרת בי נשמתי בחמלה רבה אמונתך שהחזרת בי נשמתי בחמלה רבה אמונתך היי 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 bottom of page 102. Shachar on page 103. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שנתן לשכל ולהבטיח בין יום ובין לילה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשני בצלמו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשני בן חורין. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשני ישראל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם תוקע עברים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם מלביש ערומים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אסורים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם זוקף כפופים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם מעוקר הארץ על המים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם מחליץ עלי כבל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה לי כל צורכי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם עושה ישראל לגבוה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם מוטה ישראל בתפארה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם נותן ליעקב. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המעביר חבלי שלה מענק ומענפתך. כי לצום מלפניך לי אבותי שתגיד לי בתורתך להזיק את המסותך ואל תבין אל חטא.
ברית עוון, ברית ניסיון, ברית ביזיון, ואל תשליט בנו יצר הרע ותדבקנו יצרתו מעשים טובים. בחופת ישראל שתעבד לך ותנהם בכל יום לכן ורעמים בינך ובינך. ותננו היום ובכל יום לכן ולחסד ולרחמים בינך ובעינך רואינו ותגמלנו חסדים טובים. ברוך אתה אדוני גומל חסדים טובים לעמו ישראל. Remain standing. ברוך שאמר, פסוקי דזמרה, page 122. ברוך שאמר והיה עולם ברוך הוא. ברוך עושה בראשית ברוך ועושה ולקוזם קיים ברוך וגם על ברוך עוזם חיים ברוך השם סרטו לרוח חי לעד וקיים לנצח ברוך ולמסים לראשם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם האלה והקדוש לפי עמו שופח ומבואר ושוך הסידה והעבודה ושאית אגרי עבדיך עליה ושכותי ושמירת מגדל זכיר שמך מלכנו אלוהינו יחיד העולמים מלך משובח ומפורדת שמו הגדול. ברוך אתה אדוני מלך מהולל בתשבחו. May be seated. We're on page 132, הודו לאדוני כי טוב. הודו לאדוני כי טוב. הודו לאדוני כי טוב. כי לעולם חסדו. הודו לאלוהי האלוהים כי לעולם חסדו. הודו לאדוני האדונים. הודו לאדוני האדונים כי לעולם חסדו. לעושה נפלאות גדולות לבדו כי לעולם חסדו. לעושה השמיים בתבונה. לעושה השמיים בתבונה כי לעולם חסדו. לרוקע הארץ על המים כי לעולם חסדו. לעושה אורים גדולים. לעושה אורים גדולים כי לעולם חסדו. את השמש לממשלת ביום כי לעולם חסדו. את הירח וכוכבים לממשלות בלילה כי לעולם חסדו. למקם מצרים בבחוריהם כי לעולם חסדו. ויוצא ישראל מתוכם. ויוצא ישראל מתוכם כי לעולם חסדו. ביד חזקה ובזרוע נטויה כי לעולם חסדו. לגוזר ים סוף לגזרים. לגוזר ים סוף לגזרים כי לעולם חסדו. ובישראל בתוכו כי לעולם חסדו. וניהר פרעה וחילו בים סוף. וניהר פרעה וחילו בים סוף כי לעולם חסדו. למוליך עמו במדבר כי לעולם חסדו. למקם מלכים גדולים. למקם מלכים גדולים כי לעולם חסדו. ויהרוג מלכים אדירים כי לעולם חסדו. לסיחון מלך האמורי. לסיחון מלך האמורי כי לעולם חסדו. ולעוד מלך הבשן כי לעולם חסדו. ונתן ארצם לנחלה. ונתן ארצם לנחלה כי לעולם חסדו. נתן לישראל עבדו כי לעולם חסדו. שבשפלנו זכר לנו. שבשפלנו זכר לנו כי לעולם חסדו.
אלוהינו מצרנו, כי לעולם חסדו. תן לחם לכל בשר, נותן לחם לכל בשר, כי לעולם חסדו. הודו לאל השמיים, כי לעולם חסדו. הודו לאדוני כי טוב, הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. הודו לאל השמיים, כי לעולם חסדו. Page 134, מזמור שיר ליום השבת. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון. להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות, עלי עשור ועלי נבל, עלי היגיון בחינות. כי שימחתני אדוני בפעולך במעשה ידיך לנן. מה גדלו מעשיך אדוני, מאוד עמקו מחשבותיך. ישבר לא ידע וסיל לא יבין את זאת. לפרוח רשעים כמו עשב, ויציצו כל פועלי עוול. וישמד עמדיה ואתה מרום לעולם אדוני. כי הנה אויביך אדוני, כי הנה אויביך יאבדו. התפרדו כל פועלי עוול. ותרם קיריהם קרני בלותי בשמן רענן. ותבדני בשורי בקמים עלי מרים תשמענה אוזני. צדיק כתמר יפרח, כרז בלבנון יסגר. שתולים בבית אדוני בחצרות אלוהינו יפריחו. עוד ינובון בשיבה, דשנים ורעננים יהיו. להגיד כי ישר אדוני צורי ולא עוולה תבוא אדוני. מלאך גאות לבש אדוני עוזית הזהב. אף תיקון תבל בעל תימון. נכון כי שכה מאז מעולם אתה. נשאו נהרות אדוני, נשאו נהרות כל שאו נהרות דוח ים מכל עוד מים רבים. אדירים משברי ים, אדיר במרום אדוני. עדותיך נאמנו מאוד לביתך נא בקודש. לביתך נא בקודש, אדוני לאורך ימים. אשרי יושבי ביתך, page 136. אשרי יושבי ביתך, עוד יהללו חסרה. אשרי עם שככה לו, אשרי אדוני אלוהי. בגלל דוד רוממך אלוהי המלך, וברך שמך לעולם ועד. בכל יום אברכך, והללה שמך לעולם ועד. גדול אדוני מהולל מאוד, ולגדולתו אין חקר. טוב לדור ישבח מעשיך, וגבורותיך יגידו. הדר כבוד הודיך, ודברי נפלאותיך עשיך. ועזוז נורותיך יאמרו, גדולתך ספרנה. זכר רב טובך יביעו, בצדקתך ירננו. חנון ורחום אדוני, כפיים וגדול חסד. טוב אדוני לכל, ורחמיו על כל מעשיו. יודוך אדוני כל מעשיך, וחסידיך יברכוך. כבוד מלכותך יאמרו, גבורתך ידברו. יודיע לבני אדם גבורותיו, וכבוד אדר מלכותו. מלכותך, מלכות כל עולמים, וממשלתך בכל דור ודור. סומך אדוני לכל הנופלים, וזוקף לכל הכפופים. לכל לך יסברו, ואתה נותן להם את אוכלם בעיתו. פותח את ידיך, משביע לכל חי רצון. צדיק אדוני בכל דרכיו, וחסיד בכל מעשיו. קרוב אדוני לכל קורב, לכל אשר יקראו באמת. רצון יראיו יעשה, ואת שבתם ישמע ויושיעם. שומר אדוני את כל אוהביו, את כל הרשעים ישמיד. תהילת אדוני ידבר פיו, יברך כל בשר שם קודשו לעולם ועד. בנם לברך ים, מעתה ועד עולם. הללויה. page 141. Hallelujah.
שור. הללו, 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 ברכי העוזו. הללו בגבולותיו. הללו, קרוב ולא. הללו בתק השופר. הללו, בנדר וחיון. הללו, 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 הללו בתוך ומחול. הללו, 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 הללו במיני ועונה. הללו בצלצלי שמה. הללו בצלצלי תרועה. כל הנשמה תהלליה. הללו, הללויה. הללו, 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 הללו. כל הנשמה תהלליה. הללו, הללויה. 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 ברוך ה' לעולם אמן ואמן. ברוך ה' ניסים שוכן שלום הללויה. ברוך ה' אלוהים אלוהי ישראל יצחק לעולמנו. משם כל העולם ימלא כבודו את כל הארץ אמן. Amen. ואמן. We turn to page 101. שחר אבקשך, 101. Second half of the page. שחר אבקשך צורי ומשגבי ארוך לפניך שחרי וגם ערבי נשמת כל חי 145. נשמת כל חי תברך את שמך אדוני אלוהינו ברוח כל בשר תפאר ותרומם זכרך מלכנו תמיד מן העולם ועד העולם אתה האל מבלעדיך אלינו מלך ואל מושיע Odem Hatzion,
ומפרנס מרחם בכל צרה וצוקה, אין לנו מלך אלא אתה. אלוהי הראשונים והאחרונים, אלוה כל בריות, אדון כל תולדות. המולן ברוב התשפחות, המנהג עולמו בחסד ובריאותיו ברחמים, ואדוני לא ינום ולא יישן. המעורר ישנים במקיץ נרדמים, במסיח ילמים על התיר אסורים. והסומך נופלים והזוקף כפופים, לך לבדך אנחנו מודים. אילופין ומלא שיר הקיים, ולשוננו ינק כמון גלה, שפתותינו שבח כמרחבי רקיע, ואיננו מילות כשבת וכירא, ואיננו פשוט כנשי שמיים, ורגלינו קלות כילות תנמוך רבותינו, ברך את שמך אחד מלפלפלת ומרי ורבם, שעשית מאוד ממנו. סלם גאלתנו, אדוני אלוהינו ומיתנו פדיתנו אליו זכתנו, סבא כלכלתנו וחפצתנו. כל האמראים ונאמנים מאיתנו. תקדשנו אדוני אלוהינו לנצח אין כנברים שפילגת בנו ורקון שמה שנפח מהפנו ולשון אשר שמת בפי עיניהם יודו ויברכו וישבחו יפארו וילוממו ויריצו יקדישו מלכים כי כל פה לך יודע וכל לשון לך תשבע וכל כל לבבות תראוך וכל מי יתמלך ומי ישפלך ומי יערוך לך האל הגדול, הגיבור והנורא אל עליון קונה שמיים וארץ נהלל לך ונשבחך ונפארך ונברך את שם קודשך כאמור לדוד ברכי נפשי את אדוני וכל קרבי את שם קודשו תעצומות עוזך הגדול בכבוד שמך הגיבור לנצח והנורא בנוראותיך המלך היושב על כיסא רם ונישא שוכן על מרום וקדוש שמו וחתור עננו צדיקים ורננו צדיקים באדוני לישרות נאווה תהילה אוי תהילה תתקדש, שוכנה
בית ישראל. שכן חובות כל היצורים לפניך לאלוהינו ולאבותינו ואמותינו להודות להלל לשבח לפאר לרומם להדר לברך להלל ולקלס על כל דברי שירות ותשבחות דוד בן ישי עבדך משיחך ישתבח שמך לעד מלכנו הממשלה נצח גדולה גבורה תהילה ותפארת לשם ברכות והודעות מעתה ועד עולם ברוך אתה אדוני אל מלך גדול ותשבחות אל ההודעות אדון נפלאות אבחר ושירי זמרה המלך אל חיי העולמים יתגדל ויקדש שמי רבה ועמד ימחיותם ימליך מלכותי וחייכון ויומכון ובחיי דכל בית ישראל מגלה בזמן קריב ואמרו אמן שמרבה מברך לעולם ולעלמי יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שם לקודשה בריחו לעילם עם כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמירם בעלמה Amen. I invite you to sit for a moment. We have begun a new program of Kadima and of our families here at BJ. So we have a number of families and a number of children, parents and children who are here. And we'll be here on a regular basis in the Shacharit portion of the Tefillah so they can understand and participate and incorporate and learn about the Tefillah. So each time they're here, we're going to briefly highlight a section of the Tefillah. This Shabbat, we're going to highlight the section that talks about Amechadesh betuvo bechol yom tamid maaseh Bereshit, which is on page 150. The words, I think, which are the core of the first bracha, particularly in the Shabbat Bereshit, when we celebrate creation and beginning anew the Sefer Torah with the story of creation. It's right in the middle of page 150. Uvtuvo mechadesh bechol yom tamid maaseh Bereshit. We praise God each day in our tefillah. We praise God for renewing with kindness, with goodness, every day the work of creation. And we're going to highlight, comment just very briefly, and leave with a question that Rabbi Aaron and the families will discuss a little later when they move to the chapel for Kulanu. It's not unusual that you meet someone and you say to them, "What's new?" And the response is, "Nothing." Right? You say, "What's new?" And people say, "Nothing much." And this actually says everything is new. Everything is new. Think about it. Everything is new. Everything is new in the world. Everything is new. There's a new spirit. There's a new opportunity. There's a new beginning. Each day, as the sun rises, it's a new creation, all anew, illumined by a sun, and we can see it in a different light, different than yesterday, different than the day before. So, Felicia, what's new? Sofia's bar mitzvah is new today, but no, it's a beautiful thing to imagine. I think the experience, particularly of parents, when you get home from work and ask them how was their day, and they say fine, as if nothing was new, and the sense is particularly watching people grow, and is that so much is new on a day-to-day basis, and that sense of not feeling inspired because we can't touch something that feels new even as we get older and more routine in our lives. That the notion of feeling settled is something sometimes we long for, but I think what this bracha highlights is that actually the notion of feeling settled is a non-attunement to the sensation of feeling like, wow, not only does creation renew itself, but there's always something new that happens in a given day, and particularly on Shabbat Bereshit, when we begin the cycle of the Torah again after having this beautiful Simchat Torah, where we finished and completed the Torah and then begun again with such longing for something new to come to be. And so particularly for kids,
I'm always amazed, like sometimes the newness comes out when you don't ask the question. You know, that they'll report out on something amazing that happens in an unexpected moment. But when we ask, we're sometimes stumped to think of what's new. So we hope that they'll think, kids particularly, and parents too. Today, this Shabbat, Shabbat Bereshit, what's something new in your life? What's something new in your life? And for all of us to think on this Shabbat Bereshit of beginnings, where can we find some newness in our life? Even if we're older, there's still things regenerating. There's still so much that we're holding tight to, and also the miracle of things coming to be. Health restoring at the next day is not a simple thing for a lot of people, regardless of age. How we come to be in amazement about the miraculousness of what nature and the body and our mind and our heart can do on a given day. I invite you to pay attention to the language. It says, we praise God, Baruch Atah, and then it says, Yotzer Or, Uvore Choshech. It doesn't say Yatzar Or. It doesn't say Yatzar HaMeorot. It doesn't say God created in the past. It's in the present. Yotzer is in the present. God creates light all the time. The work of creation is in motion. Amechadesh is in the now. When we talk about Bereshit, it's not something that happened a long time ago at the beginning. It's something that is happening continuously all the time. We rise for Baruch Hu at the bottom of page 149. מלך העולם, יוצר אור ובורא חושך, עושה שלום ובורא את הכל יודוך וכל ישבחוך וכל יום לא קדוש כאדוני, כל יום הוא חסר אצל הכל, האל הפותח כל יום דלתות שלם מזרח וכרך טוב ומחדש בכל יום תמיד מעשה בראשית, המלך המרומם לבדו מאז המשובח ומפועל מתסרות עולם, אלוהים רחמים עלינו דורזנו צול מסגר ומקדיש מזכרתנו. אין קרקך ונזולתך אפס בלתך ומדומה לך, אין קרקך אדוני אלוהינו בעולם הזה, ואין זולתך מלכנו לחיי עולם הבא, אפס בלתך גואלנו לימות המשיח, ואין דומה לך מושיענו לתחיית המתים. 151. אדון על כל המעשים ברוך ומבורך בפי כל נשמה כולו וטובו מלא עולם דעת ולבונה סובבים אותו מתגאה על חיות הקודש ונעתר בכבוד על המרכבה, על המרכבה זכותו מישור לפני חיסור וחסד ורחמים לפני כבודו מאורות שבנה אלוהינו יצרם בדעת בבינה ובהסבר כוח וגבורה נתן בהם להיות מושלים בקרב תבל מלאים זיו ומפיקים נוגה נא זיוון בכל העולם בכל העולם
ששים בבואה עושים באמה רצון כל נותנים לשמור צהורה ורינה לזכר מלכותו על השמש היזרחו המהית צורה הלבנה שבח נותנים לו כל צבע מרום שבח נותנים לו כל צבע מרום כל צבע מרום אוי תפארת וגדולה שרפים ואופנים שרפים ואופנים חיות הקודש ניי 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 תפארת אתה למלוכה ולנו שבת אשר עושה ליום השבעים ושם גם אף תורה ושבעים ושבעים ואומר נשמע שבע ושבעתו להודו הגון לפי שבח יקר וגדולה יתנו להם מלך יוצר כל המלכים ויכול המנוסים שמך נונה אלוהים נתקדש ונפעל כן נתפעל השמיים מושיענו על כל שבע מעשה ידיך בעול מאורי אור שעצבתי עשית יפרוך הסלע Page 153. כולם אהובים, כולם ברורים, כולם גיבורים וכולם עושים להם הרצון קונם וכולם פותחים את פיהם מקדושה וטהרה בשירה וזמרה וערכים ושבחים ומפארים ומעריצים ומקדישים וממליכים שמע אל המלך הגדול הקדוש וכולם מקבלים על מלכות שמיים זה מזה ונותנים רשות זה לזה עול מלכות שמיים זה מזה ונותנים רשות זה לזה להקדיש ליוצרם בנחת רוח בשפה ברורה בנימה קדושה כולם כאחד עונים ואומרים ביראה קדוש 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 אדוני צבאות מלוא כל הארץ כבודו באופנים וחיות הקודש ברעש גדול מתנסים לעומת צרפים לעומתם משמחים ואומרים ברוך אדוני ממקומו ליל ברוך ממולדתנו למלך כי הוא לבדו המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית כאמור לעושה הורים גדולים כי לעולם חסדו אור חדש על ציון תהיה ונזכה כולנו מהרה לאורו ברוך אתה אדוני יוצר המאורות אבינו אברהם ורחם לכם נעלה שמות רצו כל דברי תלמוד תורתך הער עלינו את תורתך ובית ליבנו במצוותך והביאנו לשלום מארבע כנפות הארץ ותוליכנו קוממיות לארצנו פועל ישועות אתה ובחרת ובשון וקרבתנו לשמך הגדול סלע באמת להודות לך יחד ברוך אתה הבוחר בעמו ישראל באהבה
צור יעקב מגן אישנו לדור ודור כמה שמו קיים וכיסו נכון ומלכותו אמונתו לעד קיימת ודבריו חיי קיימים נאמנים ונאמנים לעד ולעולמי עולמים עולותינו אמת שאתה לא נותן אמת שאתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו מאמותינו מלכנו מלך אבותינו אמותינו גואלנו גואל אבותינו אמותינו יוצרנו צור ישועתנו הודינו מצילנו מעולם שמך אין אלוהים זולתך עזרא אבותינו ואמותינו תהו מעולם אמת אתה הוא אנון לעמך ומלך גיבור לריב וממלך חילנו מלך אוהלנו מושיע סלגלתנו נועם ותאוהלים פדיתנו page 158 ברכות והודות למלך לך וקיים רב וניסה גדול ולא משווים גימן לארץ מה וישמן רם וניסה גדול ונורא משפיל גאים ומגביה שפלים מוציא אסירים ופוד ענבים ועוזר דלים ועונה לעמו ועת שבעם אליו תהילות לאל עליון ברוך הוא מבורך אוי משה ומרים ובני ישראל לכנו שירה בשמחה רבה ואמרו כולם מי כמוך באלים אדוני מי כמוך נהדר בקודש נורא תהילות שיבחו גאולים לשמך על שפת הים יחד כולם הודו והמליכו ואמרו אדוני מלוך לעולם ועד ידני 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 ישראל קומה בעזרת ישראל ובזכינו ממך יהודה וישראל גואלנו אדוני צבאות שמו קדוש ישראל ברוך אתה אדוני גאל ישראל page 159 אלוהי אברהם, אלוהי יצחק, ואלוהי יעקב,
Eloi Sarah, Eloi Rivka, Eloi Rachel, Eloi Leah, El Gadol, Agibor, Manora, El Elyon, Gomer Chasadim, Tovim, Vekonei Hakol, Vezocher Chaste Avot, Vimahot, Umevii Goel Livnei Bneihem, Leman Shemo V'Yahavam, Melech Ozer Ufoked Umoshia Magen, Adonai, Magen Avraham Ufoked Sarah. אמן. אתה גיבור לעולם אדוני, מחי מתים אתה, רב להושיע, משיב הרוח ומוריד הגשם, מכלכל חיים בחסד, מחיה מתים ברחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לשני עפר. מי כמוך בעל גבורות ומדום מלך, מלך ממית ומחי ומצמיח ישועה, ונאמן אתה לחיות מתים ברוך אתה, אדוני מחיה המתים. מקדש את שמך בעולם כשם שמקדישים אותו בשמי מרום, ככתוב על יד נביאך וכרזה אל זה ואמר קדוש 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 אדוני צבאות מלוך כל הארץ כבודו. אז בקול רעש גדול אדיר וחזק משמיעים קול, מתנשאים לעומת שרפים לעומתם, ברוך יאמרו ברוך כבוד אדוני ממקומו. ממקומך מלכנו תופיע ותמלוך עלינו. אוי כי מחכים אנחנו לך, אוי מתי תמלוך בציון. בקרוב בימינו לעולם ועד תשכון. אוי תתגדל ותתקדש בתוך ירושלים עירך. אוי לדור ועדור ולנצח נצחים. אוי ובינינו תירנה, אוי מה כותבך כדבר, אוי האמור בשירי עוזר על ידי דוד משיח צדקך. לא חלמי לעולם אלוהי ציון לדור ודור, הללויה. אם לא חלמי לעולם אלוהי ציון לדור ודור, הללויה. לדור ודור נגיד גודלך, ולנצח נצחים קדושתך נקדיש. שברך אלוהינו מפינו לא ימוש לעולם ועד, כי אל מלך גדול וקדוש אתה, ברוך אתה אדוני האל הקדוש. ישמח משה.
למעשה בראשית, עמדת ימים אותו קראת, זכר זכר למעשה בראשית, עמדת ימים אותו קראת, זכר זכר למעשה בראשית. Page 163. עמדת ימים אותו קראת, זכר זכר למעשה בראשית. End of the second paragraph. עמדת ימים אותו קראת, זכר זכר למעשה בראשית, עמדת ימים אותו קראת, זכר זכר למעשה למעשה בראשית. קדיש שלם. Page 167. יתגדל ויתקדש שם רבה, בעלמא דיברה כאילו תבמליך מלכותה בחייכון וביומכון ובכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ויאמרו אמן. יש מרבה מברך, לעלם ולעלמי עליה יתברך. וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שם דקות שם בריחו, אלא מכל ברכתה ושירתה שבחתה ונחמתה אמירן בעלמא ואמרו אמן. תקבל צלב תורה ורצון תכו ישראל קדם ומשמיים ויאמרו אמן. אמן. ישל אמר רבה מנשמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו Amen. May be seated. This Shabbat we celebrate the Bat Mitzvah. Sofia Priven. She'll lead us in Seder Hotzat Torah on page 168. אין כמוך אלוהים אדוני, ואין כמעשיך. מלכות לך מלכות כל עולמים וממשלתך בכל דור ודור. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. אהבה רחמים
מפיהם, מפיהם, יבורך ישראל, מפיהם, מפיהם, יבורך ישראל, אין הדור כאדוני, ואין ותיק כבן עמרם, אין זכייה כתורה, ואין חכמם כישראל, מפיהם, מפיהם, יבורך ישראל, מפיהם, מפיהם, יבורך ישראל, אין טהור כאדוני, ואין ישר כבן עמרם, אין כבירה כתורה, ואין לומדה כישראל, מפיהם, מפיהם, יבורך ישראל, מפיהם, מפיהם, יבורך ישראל, אין מלך כאדוני, ואין נביא כבן עמרם, אין סגולה כתורה, ואין עוסקה כישראל, מפיהם, מפיהם, יבורך ישראל, מפיהם, מפיהם, יבורך ישראל, אין קדוש קדוש, ואין רחום כבן עמרם, אין שמירה כתורה, ואין תומכיה כישראל, מפיהם, מפיהם, יבורך ישראל, מפיהם, מפיהם, יבורך ישראל. רוממו אדוני אלוהינו, והשתחוו לאדום רגליו הקדושו. רוממו אדוני אלוהינו, והשתחוו להר קודשו, כי קדוש אדוני אלוהינו. May be seated. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom, Sofia. So beautiful. So, a few words of Torah. As Rolly mentioned, we are in Parashat Bereshit. And Parashat Bereshit really is the beginning of the calendar year. We have this amazing book called Torah, divided in 54 parshiot, and we read them over the year. And this is the first Shabbat, so we start the calendar of reading it. So I hope you got a source sheet that I put there in your Humashim. You have it? Raise your hands, those of you who have it. Okay. No, that's the Koljeshin. This is. That's another type of source. Okay, so I'm going to do it with or without. Okay, so those who don't have it, you're going to be able to follow. So how does the Torah begin? Who can tell me? In Hebrew. Bereshit bara Elohim. Okay, like everybody knows that. Okay, so I'm going to pay attention and would like to just focus in the two words. Just two words. So what are the first two words in what you just said? What are the first two words? Wrong. Why? Because we think the Bereshit is one word. Bereshit is two words. B' Reshit. There are two words there. So this is the focus of my Devar Torah, these words of Torah, and these sources that you have here. So Bereshit. So with the text of Bereshit, we established the secret mythology of the Jewish people and of humanity. So this is the foundation where everything starts. So in many ways, we're saying this is the
place where we start. Okay? This is the place, the foundation, the platform, the place where we start. So how is it called? How is it called, the place where we start, according to just these two words? Reshit. Okay? So the place that we start is called Reshit, that we translated in the beginning, when God began. So we have two schools of thoughts here. Two schools of thoughts. The school of thought that gain is called creatio ex nihilo, or, exactly, creation out of nothing. So God created the world out of nothing, and out of nothing created the world. So let's see what some of the rabbis, in their incredible imagination, this is what they do with this idea. So let's go with this. I'm going to use just a few texts because not everybody has it. So this is from Bereshit Rabbah. Rav Yoshaya, Rav Patach, HaKadosh Baruch Hu, Mabit Batorah, Ubore et haolam. Ve'atorah amra, Bereshit bara Elohim. Ve'en reshit el haTorah. I'm going to stop there. So the great Rabbi Yoshaya opened, God gazed into the Torah and created the world. Similarly, the Torah says, through Reshit, God created the heavens and the earth. And Reshit means Torah. You understand what this rabbi does? Saying the matter, the substance, the platform, the place, the blueprint that God had was. So Reshit means Torah, which means what? What was created first, according to this Midrash? Torah. So Torah, according to this Midrash, is what precedes creation, is the starting point. According to this Midrash, Torah is the starting point, the platform, the place where we start. Okay? Let's go to the second one. Rabbi Yitzchak Patach, Rosh Devarcha Emet. Amar Rabbi Yitzchak B'tchilat Briato Shel Haolam, Rosh Devarcha Emet. So repeated, Rabbi Yitzchak opened with Psalms 119, 160. The beginning of your word is truth, and your righteous law is forever. Rabbi Yitzchak said, from the beginning of the creation of the world, the beginning of your word is truth. So according to this rabbi, what is before creation? Truth. So the matter, the substance, the thing, the object that God counted with to create the world is truth. And from here, there's another very beautiful sacred phrase that is used in the Talmud, Chatimato shel HaKadosh Baruch Hu Emet. The seal of God is truth. That is used a lot in spiritual practices in Judaism. I'm going to stop there. Then there's a discussion with the philosopher. And what I have here in the back, we are not going to use. And it's just a gift for you to take home. What Maimonides, what Rambam says about truth. Okay? It's not a comment on Bereshit or on this Midrash. I put it there. Okay? I put what the truth. So, okay? Don't read it now. Put it down. Okay? So this is what the text is saying. There is or creation out of nothing, or the creation from a place. So we have two theories here, very clear. So the rabbis seems to challenge the creation out of nothing. And they say it has to be something where God created from. And what I feel and what I think is just a genius idea, because what the rabbis are saying, when we create, whatever we create, we depart from somewhere. And depending where we depart from is where our destination is going to be. Do you understand? Depending what is the kavanah, what is the intention that we depart from is where we are going to get. The reshit, the matter, what we set us apart, sets the intention for the road. And
all of you know it existentially, if we operate from a place of envy, if we operate from a place of anger, that's what we are going to generate in the other. If we operate from a place of trust, of love, this is what we're bringing. We operate from a place of light, we operate from a place of darkness. So the rabbi seems to say, listen, know where we operate from, since God knew where God is operating from. So now let me take it to step forward. A dear friend of mine, Dr. Jack Saul, who writes about resilience, is running workshops in this moment, at this time, on collective trauma in America. Collective trauma in America. He believes that we pass the shock state in America. We are beyond shock in this moment. We are now in deep collective trauma and moral injury. Deep collective trauma and moral injury. And that's exactly the name of the workshop that he's giving in a few days at the Ackerman Institute. Why? Now I'm putting into his words my drash on Bereshit. Because the matter, the substance upon which the country got created is being corrupted. And all the spiritual structures that sustain life as we know it seems to be shaking. The Supreme Court is one of the most important reminders of the Bereshit of this country. It's a reminder of where do we operate from when we seek justice. It's the substance. For what? For the aspiration of the more perfect union. When that is corrupted, despair sets in because we don't recognize the reality. This creates, according to Dr. Saul, challenges of consciousness. And the worst is the pride is transformed into shame. And that's intolerable. Witnessing also, another point that he makes, that when we witness betrayal in front of our eyes, that's at the root of human trauma. Going back to Bereshit, we always depart from somewhere in the creative process. We always depart from somewhere in the creative process. Bereshit teaches us the need to be aware where we are departing from when we do whatever we do. Another example. I just came back from Israel, where I went for the wedding of Karina's eldest, my stepson, Matthias. Mazel tov. Thank you. And to say that the wedding was beyond beautiful would be an understatement. But I was concerned, very concerned. Why? Because Matti told me that they wanted to get married by the Rabbanut in Israel. And the Rabbanut is the ministry of religion in Israel. And I would qualify the Rabbanut, the ministry of religion in Israel, as a very dark organization. And I am being kind. They run black lists of rabbis that cannot perform weddings. I have the distinguished privilege to be in that list. Together with thousands of Reformed, Conservative, and Orthodox rabbis. And they are making the life miserable. Miserable for many women, agunot, who cannot get divorced, and they are chained to men who extort them
and they request money, and it's a terrible situation to get a get from them. So I was concerned. But they said that they wanted to do this because they wanted to be fully legal in Israel and to have all the papers and to do this. Okay, so getting to the chuppah, to the day of the chuppah, I was a little bit shaking. My reshit in that moment was of, what are you going to do to my stepson, my stepdaughter-in-law? And then Rev Yaakov appears. And Rev Yaakov was amazing. A true chassid, a true modern chassid. And I fell in love with him. Rev Yaakov was orthodox, sweet, kind, loving, liberal, and embracing. They wanted to do things that were completely unheard of in an Orthodox synagogue. They created their own spiritual ketubah ruchanit, they call it. And you know what was it? It was a poem from a Latin American singer. And they translated into Hebrew. We want that to be signed. The rabbi said, of course. So they signed that together with the ketubah, but we wanted to read it under the chuppah, yes. And we want, I want also to put a ring on Matthias, not only Matthias, of course. And love, and love, and love, and love, and pouring of love. So they read the ketubah, she put the ring. And the most incredible thing that Rev Yaakov did is that, he made jokes about the Rabbanut also under the chuppah, which was very interesting. And what he did with the ketubah, with the traditional ketubah, he sang it and he drashed it. He did a whole drash on it. And in the middle of it was only words of love and sweetness and kindness. So why I'm bringing this? Because Rav Yaakov reminded me that even if a system is corrupt, we still have a choice to choose to operate from a different reshit, from a different place, from a different starting point. And he chose love. That was an amazing, amazing teaching. So Bereshit, with Reshit, the world was created. So that's the question for us this Shabbat Kodesh. What is our Reshit as individuals in this moment in our lives? Our Reshit as a country and as a people. Those two words are very powerful. Bereshit. Where is it where we operate from? Shabbat Shalom. We enter this year into the third section of the triennial section of the triennial cycle, last third of the Parashat. That's what is new. That's what's new. On page 30, the reading begins on page 30. ויעזור ויגן ויושיע לכל החוסים בו ונאמר אמן. כל הבו גודל לנותנו כבוד לתורה. תעמוד רחל בת אליעזר ולאה לעלי ראשונה וראש נתן תורה לעמו ישראל בקדושתו. ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם חיים כולכם היום. וגם בנה דוד, בן רחל וצבי, לעלייה הראשונה. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו עם כל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. Amen.
בספר תולדות אדם ביום ברא אלוהים אדם בדמות אלוהים עשה אותו זכר נקבה ברם ויברך אותם ויקרא את שמם אדם ביום היבראם ויחי אדם 300 שנה וילד בביתו כתמו ויקרא את שמו שת ויהיו ימי אדם אחרי הולידו את שת 800 שנה וילד בנים ובנות ויהיו כל ימי אדם אשר חי 900 שנה ו30 שנה וימות. Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torah emet v'chayei olam nata b'tochenu baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. We want to wish Ricky a good return to Israel, where she lives most of the year. She spends a few months here. It was wonderful to have you. David was happy to have you. And now you're going back home to Yafo, to your beautiful home looking at the sea. And we wish you a wonderful year there. And come and visit us. And David is doing great things. He has a tell about... I've been on the film festival circuit with a movie about young black poets, and He's too humble, but he's been on the circuit with this wonderful film, and we're going to send it to people so they can watch it. Okay. We have a lot of creative power in this congregation. יעמדו הכלה שרה, מיכל, בת יוסף ורחל, לחתן דוב דוד בן גרשון לב וברינה חיה לעלייה שנייה. אמן. ויחי שת 5 שנים ו100 שנה ויולד את אנוש ויחי שת אחרי הולידו את אנוש 7 שנים ו800 שנה ויולד בנים ובנות ויהיו כל ימי שת 12 שנה ו900 שנה וימות. Amen. Please rise. Eloi Hava, God, source of love, we invoke your blessings of life, health, and love upon this bride, Sarah Michal, Bat Yosef Rachel, and this groom, Dov David, Ben Gershon Lev, Ubrina Chaya. As they stand together before your Torah in this holy Shabbat, before the sacred celebration of their marriage, may they live together in harmony and faith, blessed with an ever greater capacity to love and to be loved, to share in the celebration of life and with courage and integrity to face the inevitable difficult moments of life. May their sensitivities one to another ever increase in the search for each other's true selves. May they learn to understand one another's silence, tears, and laughter. May the soul encounter soul. May they be blessed and supported by their creation of a Jewish home, filled with holiness and guided by the light of Torah. And may they be granted the means with which to do their part in the work of Tikkun Olam. May they, together with the loved ones, help in the continuous creation of your world, so that all people everywhere may live in peace and justice. Let us say, Amen. עוד ישמע בערי יהודה ובחוץ על ירושלים כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה
אותי שמה בערי יהודה ובחוצות ירושלים כל ששון וכל שמחה כל חתן וכל כלה דידי לה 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 יה נה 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 יה נה נה ay na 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 ya na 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 ya na na ay na na oh ya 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 ay ya ya na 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 mazal tov. You may be seated. יעמדו העולים לעלייה שלישית. We call to the third aliyah, those who mark a yortzeit this coming week. Please come to the third aliyah. Baruch Adonai Amen. Amen. Vayechi enosh tishim shana. Vayoled et Canaan. Vayechi enosh. Acharei holido et Canaan. Chamesh esrei shana. Ushmona me'ot shana. Vayoled banim uvanot. Vayihiu kol yemei enosh. Chamesh shanim. Uchame'ot shana. Vayamot. Vayechi Canaan shivim shana. Vayoled et Mahalal. Vayechi Canaan acharei holito et Mahalal. Arba'im shana. Ushmana me'ot shana. Vayoled banim uvanot. Vayihiu kol yemei Canaan. Eser shanim uchame'ot shana. Vayamot. Amen. יעמדו העולים לעלייה הרביעית. We call to the fourth aliyah. For those who wish to recite the Misheberach, a prayer of healing for someone who is ill. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. שנים ושישים שנה, ויולד את ירד, ויחים הלל, אחרי הולידו ירד 30 שנה, ושמונה מאות שנה, ויולד בנים ובנות, ויהיו כל ימי הלל 95 שנה, ושמונה מאות שנה, וימות, ויחי ירד 260 שנה ו100 שנה, ויולד את חנוך,
ויחי ירד אחרי הלידו וחנך 800 שנה ויולד בנים ובנות ויהיו כל ימי ירד 260 שנה ו900 שנה וימות. אמן. מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב אמותינו שרה רבקה רחל ולאה הוא יברך וירפא את החולים. דוד בן לימנה פנחס בן אסתר הקדוש ברוך הוא ימלא רחמים עליהם להחזיקם ולרפאותם וישלח להם מהרה רפואה שלמה מן השמיים רפואת הנפש ורפואת הגוף בתוך שאר החולים חזק את ידי העוסקים בצורכיהם שמעתי מלזעוק ורפואה שלמה קרובה לבוא שתה בגלו בזמן קריב וכן יהי רצון ונאמר אמן. רפואת צירי אל נאמן כי אתה רופא אומן רפואת צירי אל נאמן כי אתה רופא אומן את ראשי שור חלשי ותן כוח לנפשי את ראשי שור חלשי ותן כוח לנפשי. Maybe seated. יעמדו חיה בת פייבל ונחמן ויהודית בת חיה והרב יהושע לעלייה חמישית. ברכו את אדוני המבורך ברוך אדוני המבורך לעולם ועד ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. אמן. ויחי חנוך 560 שנה וילד אמת ישלח ויתהלך חנוך את אלוהים אחרי הולידו אמת ישלח 300 שנה וילד בנים ובנות ויהי כל ימי חנוך 560 שנה ו300 שנה ויתהלך חנוך את אלוהים ואיננו כי לקח אותו אלוהים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. יעמדו יוסף בת מנדל ובת שבע ואדם ברש בן אליהו ויוסף על עלייה שישית. ברכו את אדוני המבורך ברוך אדוני המבורך לעולם ועד ברוך אדוני המבורך לעולם ועד ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. ויחי מתשלח 780 שנה ומאה שנה ויולד את למך ויחי מתשלח אחרי הולידו את למך 280 שנה ו700 שנה ויולד בנים ובנות ויהיו כל ימי מתשלח 960 שנה ו900 שנה וימות ויחי למך 280 שנה ומאה שנה ויולד בן ויקרא את שמו
נוח לאמור זה. ינחמנו ממעשינו ומצוות ידינו מן האדמה אשר הראה אדוני ויחי למך אחרי הולידו את נוח 590 שנה ב500 שנה וילד בנים ובנות ויהי כל ימי למך 770 שנה ו700 שנה וימות. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torah emet v'chayei olam natav b'tocheinu Baruch atah Adonai noten haTorah. אמן. תעמוד משפחת הבת מצווה, משפחות פריבן, דרת, סליקסון, לעלייה השביעית. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. ויהי נוח בן 500 שנה ויולד נוח את שם חם ויפה ויהי כיחל האדם לרוב על פני האדמה ובנות ילדו להם ויראו בני אלוהים את בנות האדם כי טובות הנה ויאכלו להם נשים מכל אשר בחרו ויאמר אדוני לא ידון רוחי וידון לעולם ושגם הוא בשר והיו ימיו 120 שנה הנפילים היו בארץ בימים ההם וגם אחרי כן אשר יבואו בני אלוהים אל בנות אדם וילדו להם הם הגיבורים אשר מעולם אנשי השם וירא אדוני כי רבה רעת האדם בארץ וכל יצר מחשבות ליבו רק רע כל היום וינחם אדוני כי עשה את האדם בארץ ויתעצב אל ליבו ויאמר אדוני אמחה את האדם אשר בראתי מעל פני האדמה מאדם עד בהמה עד רמס ועד עוף השמיים כי ניחמתי כי עשיתים ונוח מצא חן בעיני אדוני. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. Please rise. חצי קדיש. יתקדם ויתקדש שמי רבה באמן דברה כרתי וימיך מלכותי בחייכון וביונכון ובחיי דכל בית ישראל בגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יש מרבה מברך לעולם עולם מעלמיה יתברך יתברך וישבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה שמי לקדושה ברכו להלל מכל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמירה בעלמה ואמרו אמן. Please be seated. תעמוד, תעמוד, תעמוד. הבחורה בת המצווה, סופיה רבקה בת חנה רחל והילה ראובן אריאלה לוי, מפטירה חזקי. ברכו את
המבורך. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. וירא אדוני כי רבה רעת האדם בארץ, וכל יתר מחשבות ליבו רק רע כל היום. וינחם אדוני כי עשה את האדם בארץ, ויתעצב אל ליבו. ויאמר אדוני אמחה את האדם אשר בראתי מעל פני האדם, מאדם עד בהמה, פני האדמה, מאדם עד בהמה, עד רמס ויד עוף השמיים, כי ניחמתי כי עשיתים, ונוח מטחים בעיני אדוני. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת, וחיי עולם נתן בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. יעמדו העולים להגבהת ולגלילת התורה. Please rise. וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל על פי אדוני ויעמוד משה. Please be seated. Sofia will now chant the Haftarah for Shabbat Bereshit, found on page 36. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher bachar b'nviim tovim v'ratzav v'divrehem hanarim be'emet. Baruch atah Adonai habocher b'Torah uveMoshe avdo uveYisrael amo v'nvei hamet v'tzedek. Ko amar ha'el Adonai borei hashamayim v'notehem Raka ha'aretz v'te'ete'eya noten neshama la'am aleya v'rachelchim ba. Ani Adonai kirticha b'tzedek v'yachzek be'yadecha v'torcha v'tencha livrit amor guhin livkach unai mivro l'otzi mimasger asir mibeit kelesh v'choshech. Ani Adonai hu shemi ufadi lecher lo eten utilati labesilim. הראשונות הנבא והחדשות אני מגיד בטרם תצמחנה שמיעתכם. שירו לאדוני שיר חדש, תהילתו מקצה הארץ, יורדי הים ומלואים ויושביהם. ייסעו מדבר ורב, חצרים תשב כדר, ירונים יושבי סלע מראש הרים יטפחו. ישימו אדוני כבוד, ותהילתו באים יגידו, אדוני כגיבור יצא כאיש מלחמות יאיר קנאה, יריע אף יטריח על אויביו יתגבר. החשיתי מעולם אחריש את הפח, כילדה אפה אשם ושף יחד. אחריב הרים ובאות וכלסבם אוביש, ושמתין הרוליים באגמים אוביש. והלכתי עברים, בדרך לא ידעו בנתיבו לא ידעו אדריכם, אשים מחשך לפניהם לאור, ומקשים למישור אלה הדברים עשיתים ולא זבתים. נסוגו אחור יבוא שובושת הבוטחים בפסל, ההרים למסכת אלוהינו. החרשים שמעו והעברים הביטו לראות. מי עיוור כי אם עבדי וחרש כמלאכי אשלח, מי עיוור כמשולם ועיוור כעבד אדוני. רעו רבות ולא תשמור, פקח אוזני ולא ישמע. אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, צור כל העמים, צדיק בכל רע. האל הנאמן, האומר ועושה, המדבר מקיים שכל תורה ואמת וצדק. נאמן אתה הוא אדוני אלוהינו, ונאמנים דבריך, בדבריך מברך, אחור לא ישוב ריקם, כי המלך נאמן ורחמן אתה, ברוך אתה אדוני, האל הנאמן בכל דבריו.
Rachem al Tzion ki hi beit chayinu, v'la'alu v'nefesh toshia b'mheira v'yameinu, Baruch atah Adonai, v'samech Tzion b'vanecha. Samcheinu Adonai Eloheinu b'Eliyahu hanavi avdecha, v'v'malchut beit David mashichecha, b'mheira yavo v'yagel libeinu, al kiso lo yeshev zar, v'lo yinchelu od achirim et kevodo, ki v'shem kodshecha nishbata lo, shelo yichbein ero le'olam va'ed Baruch atah Adonai, Magen David. Al Torah ve'al Havodah ve'al Nevi'im ve'al Yom HaShabbat hazeh shenatata lanu Adonai Eloheinu liktusha ve'limnucha lechavod ultifaret. Al hakol Adonai Eloheinu anachnu modim lach umvarchim otah yibarach shimcha befi kol chai tamid le'olam va'ed Baruch atah Adonai mekadesh HaShabbat. Okay, kids, gather quickly, because we want to hear Sofia's Dvar Torah. Okay. Give him a bag so he can put all the candy in it. Okay. Shh. Azriel. Okay, Sofia's Dvar Torah. Please open your ears and your heart. Shabbat Shalom. In this week's Parashat, Bereshit, as God creates all of the different things in the world, he gives them names. On the first day of creation, God calls the light day and the darkness night. On the second day, he calls the dry land earth and the water sea, and so on through all of the days of creation. But there is one exception to this rule. In chapter 2, verse 19, the Torah says, God created all of the animals and the birds and brought them to Adam to see what he would call them. And whatever Adam called each animal, that would be its name. Many rabbis ask a question about this verse. If God names everything else, why doesn't he also name the animals? Why does God let Adam name them instead? I had a couple of ideas about this question. First, I thought that by having people name the animals, God can see if the humans really want them there. God wanted to make sure there was a good relationship between the humans and the animals. God thought that if Adam named the animals, that would demonstrate his care for them. Another possibility is that God let the humans name the animals so that they would feel a sense of power. Soon, humans are going to have the job of running the earth. In the first chapter of Bereshit, God says to the human beings, "Fill the earth and master it, and rule the fish of the sea, the birds of the sky, and all the living things that creep on earth." The act of naming the animals serves as an introduction to Adam's rulership over the world. Jcc, a 13th century French rabbi, said that God asked Adam to name the animals because he wanted to find out if Adam would be able to give them names that fit their nature. This commentary introduces the idea that your name should fit who you are. In the Talmud, in Yoma 38a, it says, "You will be called by the name that is right for you." I think this quotation is very true. In my family, my brother Aaron's Hebrew name is Aharon, and my sister Mariel's Hebrew name is Miriam. Unfortunately, it didn't feel too fitting to name a baby girl, me, Moshe. I think that the people in my family have names that fit who they are. Aharon was in charge of making sure that everyone performed the Jewish rituals correctly, just like my brother Aaron does for our family. Miriam was a prophetess who was very smart and knew things no one else did, and according to the Midrash, just as Moses led the men out of Egypt and taught them Torah, Miriam did the same for the women. My sister Mariel has always been very smart and a leader. She has a leadership role in the egalitarian minyan at Heschel, as well as on the BJ teen board. But the member of my family whose name fits him best is our dog, Leo. At first, we were thinking of names and leaning towards a Spanish name, such as Diego. Then, when we saw him for the first time, we felt that Diego just didn't fit.
As we quickly got to know him, watching him zoom around the house, shredding toilet paper and eating shoes, my dad said, "Es un Leo, he's a mess." This also fits him because he looks like a lion. The one name I haven't yet discussed is my own, Sofia Ray. I was named Sofia because my mom loved the name, but what she didn't know was that every other mom that was having a baby girl that year also loved the name Sofia. On my soccer team, the coach would say, "Sofia, get the ball," and 3 different girls would all run over. In Hebrew, my name is spelled with a tzadik and comes from the same root as the verb litzbot, which means to observe or to see. My mom always says that one quality she appreciates about me is that I am aware of situations and am aware about other people's feelings. This is one way that I embody the meaning of my name. In addition, many people who are given the opportunity to name someone name them after people from their past in order to honor them and to honor and remember them. My parents gave me my middle name, Ray, in memory of my great-grandmother. Ray was a very special person in my mom's life, and I think she hoped I would one day have some of the amazing qualities that Ray was known for. There have been many points in my life when my mom would tell me, "Ray would have been so proud of you," or "You and Ray would have loved each other." My cousin Haley shares the middle name Ray with me. This gives us a sense of connection to each other and to the great-grandmother we never had the chance to meet. So how do all these thoughts about names relate to this important occasion in my life, my bat mitzvah? Here's an idea. In a way, the experience of becoming a bat mitzvah is like a dom naming the animals. That was the dom's first responsibility, and when you become bat mitzvahed, you are starting to take responsibility in the Jewish community. My name Sofia means wisdom in Greek. I hope my name will help me gain the wisdom I will need to make positive contributions to my community and to the world. Shabbat shalom. Shabbat shalom. Let's rise. ושברך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, ואמותינו שרה, רבקה, רחל ולאה. May the one who bless our ancestors bless Sofia. Sofia Rivka, bat Hannah, Rachel, Vehillel, Reuben, Ariel, Alevi, who has come forward this day to the reading of the Torah in recognition of her desire to live a worthy Jewish life. Why didn't God give names to the animals? That's a very good question. What is in a name, after all? Is it a random sound? You believe that a name has a correlation with the neshama, with the essence of who is carrying it. Your name means wisdom or owner of a skill. You have a natural skill and capacity to listen to people, to understand their complexity, at the same time that you deeply enjoy having fun. May you always have the wisdom to look into the eyes, to see what is at the essence of the one who is in front of you. Sofia, we have seen you growing up since you were a baby. And then later, remember very well, running around with your BJ friends, hiding in undisclosed and secret locations at SPSA. You're a bat bite. You're a daughter of this home. The love, participation, voice, and presence that your parents have given you are an incredible legacy to you. May you continue to enjoy hanging out with Leo, family and friends. May your passion for soccer and sports in general, fashion and gymnastics, continue with the same spontaneous friendliness and open smile that you have today. And may God continue to be with you and in the life that lies before you, just as God has been with you from the day of your birth until now. May it be God's will that you continue to grow in body and spirit, in wisdom and humility, in the love of all creatures, in faithfulness and courage, surrounded by your beloved family. And may you always be regarded as gracious and wise in the eyes of God
and all humanity. יברכך אדוני וישמרך. יאר אדוני פניו אליך ויחונקה. יישא אדוני פניו אלייך וישם לך שלום. We announce the new month, which will begin this week. Birkat HaChodesh. Is on page 180. We recite together, page 180. May it be your will, Adonai our God and God of our ancestors, grant that this coming month bring us goodness and blessing, and bestow on us a long life, a life that is peaceful, a life that is good, a life that is blessed, a life with proper sustenance, a life with physical vitality, a life conscious of heaven's demands and wary of sin, a life free of shame and reproach, a life of abundance and honor, a life of Torah, conscious of heaven's demands, a life in which the worthy desires of our hearts are fulfilled. Amen. מי שעשה ניסים לאבותינו, מי שעשה ניסים לאמותינו, וגאל אותם מעבדות לחירות, הוא יגאל אותנו בקרוב, ויקבץ נידחנו מארבע כנפות הארץ. חברים, כל ישראל, ונאמר אמן. ראש חודש מר חשוון יהיה ביום שלישי וביום רביעי הבא עלינו ועל כל ישראל לטובה. ראש חודש מר חשוון יהיה ביום שלישי וביום רביעי הבא עלינו ועל כל ישראל לטובה. יחדשהו הקדוש ברוך הוא עלינו ועל כל עמו בית ישראל לחיים ולשלום, לששון ולשמחה, לישועה ולנחמה, ונאמר אמן. סדר הכנסת התורה, page 183. הודו על ארץ ושמיים, וירם קרן לעמו, תהילה לכל חסידיו, לבני ישראל עם קרובו. הללויה, הללויה. מזמור לדוד, הבו לאדוני בני אבו לאדוני כבוד ועוז, אבו לאדוני כבוד שמו, ישתחוו לאדוני בהדרת קודש. כל אדוני על המים, אל הכבוד ירים אדוני על מים רבים. כל אדוני בכוח, כל אדוני בהדר, כל אדוני שובר ארזים, וישבר אדוני את ארזי הלבנון. וירקידם כמו עגל, וירקידם כמו עגל, לבנון וסיריון, לבנון וסיריון, כמו בן רמים. כל אדוני חוצב להבות אש, כל אדוני יכיל מדבר, יכיל אדוני מדבר קדש. כל אדוני
אדוני למבול ישב וישב אדוני מלך לעולם אדוני עוז לעמו ייתן אדוני יברך את עמו בשלום כי לקח טוב נתתי לך תורתי אל תעזובו את חיים היא למה חזיקים בה ותומכם מאושר דרכיה וכל נתיבותיה השלום השיבנו אדוני אליך ונשובה התשמעני Please be seated. Shabbat Shalom, everyone. We want to, of course, wish a Mazal Tov to Sofia and a beautiful job this morning, and to Nina and Ari and Aaron and Marielle and their whole clan who have come from near, just a block away, to far, from Brazil and Argentina and Israel and really a beautiful Florida, and beautiful to have the whole clan here for this very, very special occasion. The Kiddush is sponsored by Nina and Ari this Shabbat, so everyone is welcome to come through the link to the third floor. If you're able to walk the steps up to the third floor, it will be quicker. The elevators are available for those who are unable to walk the steps following the tefillah. We want to say a Mazal Tov also to Sarah and Brian on their upcoming wedding, and to Alberto and Laura Masliach on the birth of their daughter, Goldie Leah Masliach. We want to remind everyone that started this Friday night, that services on Friday night are at 6:15. We changed the time not only because the sun is going down earlier, but to have it be more conducive for people to host Shabbat dinner in their homes. There are many, many dinners coming up both here and being hosted in people's homes. And if you'd like to offer one, also please let us know. We're having a pay it forward dinners where people will host, and anyone who attends then will host themselves in order to build a deeper culture of Shabbat, Achnasat Orchim, hospitality. Also this week and next begin a huge amount of learning as the year. This is Shabbat Bereshit, and always the learning begins after. There's been plenty of learning up until now, please God, but our classes begin on Monday evening. Abby, who taught the Learner's Minyan this morning, which will occur on the first Shabbat of every month, Abby will be now teaching a 5-session class on prayer, the 5 W's of prayer: who, what, where, when, why. And in addition to many other classes that Margot is teaching, the Intro to Judaism class, which is open for Jews who are looking to learn the basics of Judaism, who never got those basics, and also for those who are of other faiths who are looking to understand Judaism better. So we hope those people will sign up for that, in addition to Rolly's class, my class, Rabbi Dini Lewitis' class, many, many things coming up. This week we have the great privilege, we've been actually working for 2 years for this moment to arrive, that we are hosting in joint partnership with the Jcc Brian Stevenson, who is a human and civil rights lawyer who wrote the book Just Mercy, and is really behind the intersection, really exposing the intersection of poverty, racism, and mass incarceration in our country.
And he's an incredible speaker, but more importantly, he's doing incredible work for our country. He's also behind the new museum, which records all the lynchings in our country, and the Equal Rights Initiative. And it's almost full. If you haven't signed up, I think we're almost at capacity at 900. You can try to sign up on the web, but it may be closed after Shabbat. If it's closed, you might try to come, or you can live stream it. It will be live streamed, and we really highly recommend it. Also, just is to point out, this is a part of our collective work as a community to really dig deep into our own biases and our own work that we have to do collectively around racism in our country and all the things that are going on that need to be exposed and need to be dealt with. And so part of why we're bringing him, besides that he's an incredible speaker, is also to highlight the work around racial justice that we're doing in partnership with SBSA, as well as to really look, we have a small committee of people who are looking at our own biases within the community and how they manifest and how we can work on them so that our community can be undo the racism that exists in our own spaces. There are many, many other things coming up. Also, beginning a week from Monday is a weekly meditation with a beautiful meditation teacher, Yael Shai, from 6:30 to 7, Monday meditation minyan, as well as, of course, morning minyan that occurs every morning. And this Monday, even though it's Columbus Day, it will take place at 7:30. And next Shabbat afternoon also begins Haleli Nafshi with Dave Mintz, Cantor Dave Mintz, and Dan Nadel. A Shabbat afternoon opportunity to sing and really connect with the spirit of what happens on Shabbat when you really live into the rest and have that sense of openness around song and soul. And that's something that we're trying to do in many spaces in the community that will be focused on in Haleli Nafshi. I think there's many other things coming up, but please pay attention to them. And we turn now to Musaf, which is on page, hold on. One thing when we go to Kiddush, we request that you greet Ari and Nina and Sofia, Mariel and Aaron upstairs, so we can all go upstairs. So allow them to go upstairs. Don't hold them back, so we can make Kiddush and they will have a wonderful time upstairs. Yes. Page 184, please rise. יתגדל ויתקדש מרבה ועלמא תפארתך וימליך מלכותך בחייכון וביומכון ובחיי לכל בית ישראל בהגדה ובזמן קריב ואמרו אמן יהי שמי רבה מברך לעולם ולעלמי עלמיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי לקודשה ברכו אלא מן כל ברכתה ושירתה תוש בחרתה ונחמתה דמירן בעלמה. We face Yerushalayim for the Amidah of Musaf, page 185. אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו אמותינו אלוהי אברהם ויצחק ואלוהי יעקב אלוהי שרה אלוהי רבקה אלוהי רחל ואלוהי לאה האל הגדול הגיבור והנורא אל עליון גומל חסדים טובים קונה הכל וזוכר חסדי אבות ואמהות ומביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה מלך עוזר ומושיע ומגן אתה אדוני מגן אברהם ופוקד שרה. אמן, אתה גיבור לעולם אדוני בחיי מתים, אתה רב להושיע, משיב הרוח ומוריד הגשם, מחלקי חיים בחסד, בחיי מתים ברחמים רבים. סומך נופלים ורופא חולים מתיר אסורים ומקיים אמונתו לשני עפר. מי כמוך בעל גבורות ומדם מלך מלך במצווה חיי מצמיח ישועה ונאמן אתה לחיות מתים
ברוך אתה אדוני בחיי המתים. אמן נעריצך ונקדישך כסוד שיח שרפי קודש, המקדישים שמך בקודש, ככתוב על יד נביאך, וקרא זה אל זה ואמר, קדוש, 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 אדוני צבאות מלוא כל הארץ כבודו. כבוד מלא עולם משרתיו, שואלים זה לזה, איה מקום כבודו לאומתם, ברוך יאמרו, ברוך כבוד אדוני ממקומו, ממקומו הוא יפנה ברחמים, ויחון העם המייחדים שמו, ערב ובוקר בכל יום תמיד, פעמיים באהבה שמע אומרים, שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד הוא אלוהינו הוא אבינו הוא מלכנו הוא מושיענו והוא ישפיענו ברחמיו שנית לכל חי להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם אני אדוני אלוהיכם ובדברי קודשך כתוב לאמור, ימלוך אדוני לעולם אלוהי ציון לדור ודור הללויה. ימלוך אדוני לעולם אלוהיך ציון לדור ודור הללויה. לדור ודור נגיד עוד לך לנצח נצחים קדושתך נקדיש, ושבחך אלוהינו מפינו לא ימוש לעולם ועד, כי אל מלך גדול וקדוש אתה, ברוך אתה אדוני האל הקדוש.
לעובדך, לעובדך, ותהל ליבנו לעובדך, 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 לעובדך באמת, ותהל ליבנו לעובדך, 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 לעובדך May be seated. Kaddish Alem, page 203. יתגדל ויתקדש מרבה, ועלמא יקירותי וימליך מלכותי בחייכון, וביום יכון וחדך בית ישראל בעלה ובזמן קריב אמרו אמן. יהי שמי רבה מברך, לעלם ולעלמיה יתברך. יתברך וישבח ויתפאר ויתרומם וינשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי לקודש הבריחו לעילם במקום ברכתה ושירתה תשבחתה ונחמתה דמים רבה ואמרו אמן. תתקבל צלותיהון ובאותיהון לכל ישראל קודם, הבוהון דיבישמעי ואמרו אמן. אמן. יהי שלמה רבה מן שמא וחיים, עלינו ועל כל ישראל אמרו אמן. עושה שלום במרומיו, ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו In Kelohinu, page 204. אין גלוהנו, אין קדוננו, אין כמלכנו, אין כמושיענו, non como nuestro Dios, non como nuestro Señor, non como nuestro Rey, non como nuestro Salvador. Mi Elohim, mi Kadonenu, mi Kemokenu, mi Kemoshienu, ¿quién como nuestro Dios? ¿Quién como nuestro Señor? ¿Quién como nuestro Rey? ¿Quién como nuestro Salvador? Nadel Elohinu, Nadel Adoninu, Nadel Malkeinu, Nadel Moshiinu. Oremos a nuestro Dios, oremos a nuestro Señor, oremos a nuestro Rey, oremos a nuestro Salvador. Baruch Elohinu, Baruch Adoninu, Baruch Malkeinu, Baruch Moshiinu. Bendicho nuestro Dios, bendicho nuestro Señor, bendicho nuestro Rey, bendicho nuestro Salvador. Atahu Elohinu, Atahu Adoninu, Atahu Malkeinu, Atahu Moshiinu. Tú sos nuestro Dios, tú sos nuestro Señor, tú sos nuestro Rey, tú sos nuestro Salvador. Atahu Elohinu, Shanu Elohinu, Levanecha et Toret Hasamim. La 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 la, la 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 עלינו לשבח לדורות הכל, לתת אמונה ליוסף ראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שמו חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא שאולות השמיים ויוסד ארץ מושב יקרא בשמיים ממעל ושכינת וזוב בבית רבינו אלוהינו על כן קבל את ואין כאן
ככתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר, והיה אדוני למלך על כל הארץ. ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו Mourners Kaddish, for those in mourning or marking a yard site, please remain standing. For those in mourning or marking a yard site, page 207, Kaddish Yatom. Yitzgadal, V'yakadash, Shemei Rabbah, V'yalmad, Yibrach, Yeruteh, V'yamlich, Malchuteh, B'chayechon, V'yomechon, Uv'chayeh, Dechol Beit Yisrael, Ba'agala, U'bizman Karib, V'yamru Amen. Yehi Shmei Rabbah, Mevrach, Le'olam Omei Omaya, Yitbarach, V'yishtabach, V'yitpa'ar, V'yitromam, V'yitnaseh, V'yitadar, V'yitaleh, V'yitalal, Shmei Kunesha, Bricho, Le'ela, Minko, Birchata, V'shirata, Tushbechata, V'nechmata, Da'miran, V'yama, V'yamru Amen. Yehi Shlama, Rabba, Min Shemaya, V'chayim, Aleinu, V'al Kol Yisrael, V'yamru Amen. Oseh Shalom. Call your Shvei Tebel, Yemru, Amen. Ready? Adon Olam? Sound good, so? Adon Olam, page 211. Adon Olam, Asher Malach, בטרם כל יציר ניבא, להינשא לחצות, אזי מלך שמו נקרא. ואחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא, והוא היה והוא הווה והוא יהיה בתפאריו. אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר ניבא, להינשא לחצות, אזי מלך שמו להכבירה בלי ראשית, בלי תכלית, ולא העוז והמשרה. והוא אלי וחי גואלי, וצור חבלי ועת צרה, והוא ניסי ומנוסי, מנת כוסי ביום אקרא. בידו אפיל רוחי, בעת תשער ועלייה, ועם רוחי גבילתי, אדוני לי ולא אימה. אדון עולם אשר מלך, בטרם כל יציר ניבא, בעת נעשה וקצור כל, אזי מלך שמו. Under the talit. Come everybody. Aaron, Rabbi Aaron. יברכך אדוני וישמרך,
אל אדוני פניו אליך ויקונך. יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום, וישם לך שלום, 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 וישם לך שלום, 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 וישם לך שלום. שבת שלום. שבת מזל שלום. טוב.